שלום. התוכנית שלנו היום עוסקת בתנ"ך במחול, והיא פרק מתוך סדרה המראה אספקטים שונים של המחול בישראל. אני מאוד שמחה שאיתנו היום באולפן ירדנה כהן, רקדנית, מורה, כוריאוגרפית, מדור החלוצים והנפילים של המחול בארץ. וגילה טולדנו, שליוותה את שרה לביתנאי מתחילת יסוד ענבל, והייתה המנכ"ל של ענבל בין השנים 69-77, ואחר כך הקימה וניהלה את הספרייה למחול משנת 84-97, ועדיין מאוד קשורה לספרייה מחול בישראל. תודה שהגעתם. אנחנו נפתח היום את התוכנית בצפייה במספר תמונות של ירדנה כהן, ומשם נעבור למגילת רות. הסיפור בתנ"ך. בבקשה. ירדנה, מה הביא אותך למחולות התנ"ך? מה זה? מדוע הגעת למחולות התנ"ך? אני גדלתי בבית של שני הורים, ביולוגים, זואולוגים, חובבי טבע, ואגדות התנ"ך היו חלק של החיים שלנו. אגדות עם בהתהוותו, אגדות עם, כל דבר היה בשבילי אגדה. אני זוכרת כי בגיל 5 ראיתי את מוכר הכאחים הערבי עובר על חוף הים, וצבחתי בקולי קולות, התאספו, שר האופים של פרעו הגיע. עד כדי כך חדרו אגדות התנ"ך לדמי. מעל בת גלים הייתה מערת אליהו הנביא. לשם הייתי מסרכת דרכי אחרי אבא הביולוג, ושם רקדו ותופפו כל העדות, יהודים, דרוזים, נוצרים, ושם חלמתי על אגדות תנ"ך, נשים בתנ"ך יוצאות במחולות. ראיתי את בת יפתח, ראיתי את חווה בגן העדן, ראיתי את חנה בשילה, בגיל של ילדה, וחלמתי, אני ארקוד את הנשים האלה, ונרדמתי בחיקה של פלחית, שתופפה בדורבקי, והחלומות התגשמו כעבור הרבה שנים, לטוב או לרע. בעצם, את רוקדת, טיפוסים שיש להם מסרים אנושיים, גיבורים, גיבורות מהתנ"ך. גיבורות, נשים. נשים גיבורות, כן. גיבורות. זאת אומרת, זה פה לא רק האספקט הדתי, אלא פה האספקט בעצם האנושי. האנושי, שהוא כלל אנושי. שהוא כלל אנושי בכלל, כן. נעבור עכשיו לצפות במגילת רות של שרה לביתנאי. בבקשה. וחצרון הוליד את רם, וחצרון הוליד את רם, ורם הוליד את עמינדב, ועמינדב הוליד את נחשון, ונחשון הוליד את צלמה, ונחשון הוליד את צלמה, וסלמון הוליד את בועז, וסלמון הוליד את בועז, ובועז הוליד את עובד,
ילד הוליד את ישי. ישי. וישי הוליד את דוד. שרה לפיתנה יצרה מספר עבודות על התנ"ך. נכון. מה הן? אנחנו מה שראינו עכשיו מגילת רות. יש את שירת דבורה, שעוד קדם למגילת רות. אבל ישנם אפיקים שונים גם לגבי התנ"ך. מגילת רות זה מאפיין את הסיפור בתנ"ך. שהיא לקחה את הטקסט כמו שהוא. לא שינתה אותו, את כל המגילה, והכניסה בו, הפיחה בו חיים, על ידי כך שהיא נתנה לדמויות את אותה משמעות שהיא רצתה לתת להם. והחייתה אותם. ותמונות שלמות, למשל מהפסוק שזה מתחיל, קציר חיטים, שלכאורה זה שני פסוקים בסך הכל. זוהי תמונה שלמה שיכולה הייתה לעמוד אחר כך בפני עצמה, של חג השדה. קציר החיטים, הגברים, הנשים, כל מה שקורה. זאת אומרת, היא נתנה לזה את אותה, החייתה אותה, את היצירה הזאת. בשירת דבורה אותו דבר, היא לקחה את שירת דבורה כמו שהיא, השירה כולה, ועל ידי חלוקת התפקידים בין האנשים, פתאום נוצרו דמויות נוסף על הדמויות המוכרות, כמו יעל, סיסרא וכו'. חלוקת הפסוקים, זו צורה אחת שהיא עסקה בתנ"ך. הטקסט כמו שהוא. ירדן, את למדת אצל גרת פלוקה בדרזדן. לפני זה עוד למדתי בווינה אצל בודנביזר והאחיות ויזנטל. וראינו קודם גם תמונות שלך מהבית ספר של ריינהרט שצילמו אותך. איזה? קודם בהתחלת התוכנית הקרינו מספר תמונות שלך רוקדת בבית ספר של ריינהרט בברלין. ריינהרט בברלין. וראו אותך עם כל התנועה הזאת בגב, עם כל הגמישות של הטורסו והזרימה, כפי שמאוד מאפיינת מחולה הבאה. אבל כשאת רקדת את ריקודי התנ"ך, את לא רקדת את זה כמו שלמדת בברלין, או כמו שלמדת בדרזדן, בעצם את עברת מהפך כשחזרת חזרה לארץ מאירופה. את עזבת, זרקת את הפסנתר, והחלטת שאת לא פונה אל נגנים מזרחיים, אל נגנים מזרחיים, אל אליהו. ועובדיה. ועובדיה, והם אלה שאת אומרת, הם בעצם שעוררו בתוכך את המקצבים הרדומים, כפי שאת אוהבת לומר. אני גדלתי בנגנים מזרחיים שניגנו על הכלים העתיקים, עוד, קנון, דורבקי. כל חיי הייתי רגילה לתוף המזרחי הזה. הבית היה מלא עם נגנים, עם אנשי טבע, באגדות תנ"ך. ובכלל לא הושפעתי משום דבר, לא מדת. הדת שלנו הייתה הטבע. וכשחשבתי על נשים בתנ"ך, ראיתי אותם, כמו שאמרתי קודם, ניקח איזה דמות, תני לי איזה שם של דמות תנ"כית מהתנ"ך, אז אני אסביר לך. חנה בשילה. חנה בשילה. האישה העקרה, שלא יכלה ללדת בן לבעלה, בנדרה נדר, כשיוולד לה הבן והתפילה במקדש, היא תקדיש אותו לאלוהים, וזהו שמואל הנביא. בעיית העקרות, האישה העקרה, האישה שמרוצה ילד ובן, זה כלל אנושי, מחנה בשילה ועד חנה שקיימת היום. וככה בדיתי עוד דמויות. התנ"ך בצורה אחרת, אשת לוט. כששואלים את הילדים, למה אשת לוט הפכה לנציב מלך? והם עונים מיד, כי אלוהים העניש אותה, הסתכלה אחורה. ואני אומרת, לא, אישה. שמאחורי גבה נשרפת המולדת, משפחתה עולה באש, שואה, שואה עברנו הרבה. היא מקבלת הלם, היא לא יכולה לזוז, היא מתאבנת. ירדנה, זאת גישה אחרת. נכון. ירדנה, את היית ידועה בחגיגות שיצרת בקיבוצים בשנות ה-40, בעיקר בעמק ישראל וברי אפרים.
אולי הידועה בהם זה חג העשור למשמר העמק. לא, סליחה, לשער העמקים. גם משמר העמק. גם משמר העמק, אבל אנחנו מדובר עכשיו על שער העמקים. ירדנה, מה אנחנו רואים כאן? הרעיון שלי בכלל בחג העברי העתיק היה להחזיר עטרה ליושנה. על גבעות שער העמקים האלה היה לפני אלפי בשנים פרשת יעל, דבורה וסיסרה. ואת כל זה רציתי להחזיר במחול, בפנטומימה, בשירה ובמוזיקה. אבל לעלות לחג זה עשיתי עליית רגל. עולים חצי שעה, שעה ברגל, עם סוסים, עם פרחים, עם ילדים. ההמון עולה לחגוג את חג התנ"ך במקום שהוא היה לפני אלפי בשנים. ואני זוכרת שפה את הזמנת את השב, את הערבים שגרו בקרבת מקום, והם ישבו על כל רכס ההר והסתכלו שבט הזובדה, נדמה לי. הידה לי, הכפר הערבי זובידת. כן, כן. הם היו תמיד מסתכלים אל החזרות שלי. מסתכלים, וראיתי המון דבורות ויעלות טבעיות מהתקופה ההיא. והם היו מסתכלות ומסתכלות ולא עוזבות במבטן את כל הפרשה הזו. ואני זוכרת שאחר כך הזמנתי אותם לרקוד. היה לי עוד עיקרון בחגים האלה. כל כפר ערבי שותף לחג העברי. אלה הם שני עמים שמאבא אחד נולדו. ועלינו לחגוג יחד כדי להגיע גם לשלום. ופה אני נזכרת במחול שלי הגר. לולי נזרקה הגר למדבר עם ילד קטן, עוול כזה, אולי היה שלום. ואני עוד מקווה שהיא תחזור לאוהלה ונחגוג יחד. יש לי כאן גזיר עיתונות, אני משערת שזה מ-1945, על חג העשור בשער עמקים, ושם כתוב, אומרים אותם הערבים שבאו לחזות בכפר, חי הנביא, היום חדלתם להיות זרים, יש אלוהים במעשיכם. ושואלים, וידעת מי פעל כל אלה? ידעתי, גם ידענו, זאת אחת שדמתה בגלימתה ואבנתה לאחת מבנות ערב. כמוה כמוני בעינינו ראינוה, מראשי הגבעות ערב ערב מנצחת בטופה אל העם, והתפילה אחת בליבנו, אללה חננה ותן לה אורך הפעים. כן. רגע, זה כתב אבא שלי אז מאמר גדול בעיתון דבר, על חג העשור בשער עמקים. והוא שאל אותם פעם אם הם יודעים מי עשה את החג הזה, הוא לא אמר שזו הבת שלו. ואז הם אמרו, זו הנביאה הזאת ששמה... כן, אבל הוא חתם ירדני. הוא חתם ירדני. מדוע? למה הוא נתן לי את השם ירדנה? כי הוא בא מגדות הירדן, הוא נולד במטולה. ואז הוא חתם על ספרי המדע שלו בהתחלה, פי כהן ירדני. כשאני נולדתי, הוא נתן לי ירדנה. הרבה אומניות ממחול הבמה, ממחול המקצועי, הלכו ויצרו ריקודים לחגים. זה חלק מתפיסת העולם, שזאת החובה של אומן ליצור את הריקודים האלה. שהם היו נשים מקצועיות, כמו ירדנה הייתה מחול מקצועי, אבל הם עבדו עם אנשים ולמעשה לא מקצועיים. ובאמת, בעקבות ירדנה ולאה ברגשטיין, מרבית הרקדניות של התקופה יצרו חגים בקיבוצים. נכון. ואנחנו נראה עכשיו שני חגים נוספים, אחת של נועה אשכול, שזה בסגנון לגמרי שונה משל ירדנה, ואחר של שרה לתנאי ברמת הכובש. כאן אנחנו רואים את העגלות שמובילות את האנשים לקיבוץ לוחמי הגטאות. אני זוכרת כילדה צעירה, אני הייתי נוכחת בזה, זה היה נראה לי מאוד מאוד מוזר. כי השפה התנועתית של נועה אשכול היא שונה לחלוטין. שפה מאוד מופשטת, מאוד קומפוזיציונית, הסיפור לא ברור. כיום אנחנו יותר רגילים לראות את השפה הזאת. הנה אנחנו רואים פה את התנועה. היד לכיוונים שונים, יד עולה, יד יורדת. שורה ראשונה לכיוון אחד, שורה שנייה לכיוון שני. מאוד מאופק, מאוד מופנה, מאוד מופשט, אבל דרך הבאה שונה. עדיין אנחנו רואים אגב, נועה אשכול בדרך כלל לא השתמשה בליווי מוזיקלי.
בריקודים, בתוכניות שלו של המחול, זה היה בליווי מטרונום. הנה, אנחנו כבר רואים עכשיו את חג האביב מרמת הכובש של שרה לוי, ירדנה. ירדנה, תסתכלי, וגילה, מה את רואה כאן? שרה עשתה את זה כאשר היא הייתה למעשה גננת ברמת הכובש בזמן מלחמת העולם השנייה. בעלה היה אז בבריגדה היהודית, והיא עם שני ילדים קטנים, שימשה כגננת ברמת הכובש. והיא אז עשתה להם חגיגות שונות, גם חגיגות של חגים, וגם עשור או כל חגיגה מיוחדת שהייתה במשק. הדרך שלה לעבודה הייתה להפעיל את כל אנשי המשק, מהילדים לנוער, למבוגרים, כל אחד בחלקו שלו, במקומו שלו. וזה היה, כולם כאנשים לא מקצועיים, מה שירדנה עשתה במשקים שהיא עשתה. שרה שם עשתה למשל את שיר השירים עם אנשי הקיבוץ של רמת הכובש. אנשים לא מקצועיים, והם שרו והתנועעו ודיברו, מה שאנחנו קראנו בזמנו מסכת, אבל בקנה מידה גדול מאוד, רחב מאוד. זה היה חג. חג ממש. זה היה חג. ואותו דבר במשמר השרון, שהיא עשתה את בראשית. אחר כך היא עשתה את מגילת רות, זה היה מגילת רות הראשונה, מה שהיא עשתה בענבל זה כבר היה דבר לגמרי שונה. כך שהגישה המיוחדת הזאת של היוצרות הראשונות, אני קוראת להם חלוצות המחול בארץ. הם הניחו את התשתית. בלעדיהם היה קם, אבל אולי הרבה יותר מאוחר, ואני יודעת איך ומה ומי. הם הניחו את התשתית. והגישה הזאת של לקחת במשקים את כולם, חגיגת עם אחת גדולה, לא של אנשים מקצועיים, זה היה הייחוד והיופי של הנושא. הגישה, ההסתכלות שלהן הייתה שמדובר בעצם במחול אומנותי לאנשים חובבים, אם אפשר לומר, כן? אבל הן לא ראו את עצמם כיוצאות ריקודי עם. לא. ובכל זאת, ירדנה, דומני שמספר ריקודים ממסכתות החג הפכו לריקודי עם. פה יש לי מה לומר. הריקוד הזה שרקדים בכל הארץ, מכל עובדיה שלי, זה היה חלק מחג בעין השופט על שדות השלף עם כל הקיבוץ. ואז באה ידידתי הטובה, גורית קדמן, ואמרה, כן. את תביא לדליה את שיר ההלל שלך מעין השופט ואת מחול עובדיה. ואני אמרתי, לא בלא, זה לא ריקודי עם. ובסוף היה ויכוח גדול, וזה הגיע לדליה. ועוד איך. ועוד איך. ורקדו בכל המקומות, מחול עובדיה. ולמה עובדיה? כי אחד הנגנים שלי, המזרחיים, קראו לו עובדיה. לכבודו קראתי לזה מחול עובדיה עד היום הזה. זה מאחד מריקודי היסוד של ריקודי העם שלנו. כן. כן, בהחלט. איך הייתה התלבושת? איך יצרו את התלבושת? אני אספר לכם משהו. קודם כל, באמת העסיקה אותי בחגים האלה של המשקים והקיבוצים, מה לבשו בחג הכרם שבט בנימין, מה לבשה דבורה, מה לבש סיסרא. הייתה לי ציירת נהדרת, חיה אלפרוביץ' צבי, אשתו של הבמאי רפאל צבי, שעקבה אחרי כל העבודה שלי, והיא אמרה, דרכך למדתי את התנ"ך. ועיצבה לי תלבושות בלתי רגילות. לזכותה גם תלבושות הבמה הנפלאות שלי, חיה צבי אלפרוביץ'. אבל בעין השופט פעם, כשהיה חג הכרם, התלבטתי בשאלה מה לבשו שבט בנימין בימים ההם. בנות שילה לא הייתה בעיה. הם לבשו כולם בלבן, שלא יהיה מהבדל מעמדות, כי חטפו אותם עשירות ועניות. אבל שבט בנימין, מי עזר לי שוב? אבא פנחס כהן, רוצי לרמת השופט, שם יושב ידידי פרופסור מזר, הארכיאולוג הידוע, והוא יגיד לך מה? בחצות לילה עם המלחין יזהר ירון, לקחנו סוס ועגלה, עלינו אליו בחצות, אני דופקת בחלון. מה לבשו שבט בנימין בימים מהם? מזר הסתכל עליי במבט מבוהל ופתאום הוא מחייך. המשוגעת הזו היא בת ידידי פנחס כהן. בואי וארשום לך תלבושות. ובאתי מלאת גאווה לעין השופט, למתפרות, ושבט בנימין
קיבל את התלבושת. לגבי ענבל הייתה בעיה הרבה יותר חמורה. כן. זה לא רק לא ידעו איך, אלא הייתה בעיה שמצד אחד זה כבר להקה מקצועית, והיא עולה על הבמה, צריך לראות את הרקדנית. שהיא תהיה לבושה בבגדים המזרחיים הכבדים, זה מכסה את גופה. אנטול גורביץ', מי שתכנן לגרם בושה היה, אני זוכר, הראשון היה אנטול גורביץ'. זה הבן של... של הבמאי מיקי גורביץ'. אבא של מיקי גורביץ'. כן. כן, כן, נכון, נכון. ואימא שלו זה הילדה. הילדה קסטן. נכון. ודאי. והיה למצוא את אותה סינתזה בין המזרח לבין הדמיון של התנ״ך, מה שחושבים שזה, זה, ואז לוקחים מהנוף המקומי, כמובן, ואיך לא, איך לא לטשטש את גופה של הרקדנית. הוא היה הראשון. נכון, אחריו נכון, באו כן. עוד, בא, היה אחר כך... לפני שיצאנו לארצות הברית, הציור הראשון היה ארנון אדר, פיני לייטרסדוף ממסקית, אחר כך מגורי כהן שעשה את למגילת רות. זאת אומרת, היו ניסיונות מעניינים ביותר, גם בתחום התפאורה וגם בתחום התלבושת. נחזור עוד לנושא של החג, חג בקיבוץ. למעשה זה הבסיס, זה היה בשנות ה-40, דומני בשנות ה-40, בשנות ה-50, וכבר בתחילת שנות ה-60 יש תחילה של שקיעה. זאת אומרת, לא שהמסכתות או חגים פחות יפים, אלא שפחות, העם יותר נהר לכיוון אמריקניזציה, אם אומרים לנו ככה. זה שנות ה-60, שנות ה-70, עובדה שכיום, דומה חוץ מאשר במספר קיבוצים בודדים, באמת... אין לנו יותר את החגים היפים האלה. והם שומרים את החגים שהיו דאז. ברמת יוחנן שומרים, בגן שמואל, בית אלפא, אני חושבת, גם כן. גם בבית אלפא. כן, גם כן שומרים, כן. איך קוראים לזה? דוד. ברמת דוד. רמת דוד. שם ישנה צילה אונגר. שהיא הייתה אצלי, תלמידה שלי עשרות בשנים, והיא ממשיכה בדרך שלי, ועד היום יש שם חגים. עד היום היא עושה את זה. עד היום הזה. נפגש איתה לא מזמן. כן. כן, זאת באמת הייתה תקופה שהייתה וחלפה. מפני שגם הייתה, היה תום מסוים. הייתה הרגשת בראשית של עשייה, מדבר שאיננו לבנות משהו. נכון. יש מאין. והרגשת התום והרצון לבנות משהו משלנו, ששייך לנוף הזה, שייך לעם הזה, שייך למסורת, לכל... זו הייתה יצירה בראשיתה. איבדנו את התום הזה. אבל גם זה... אני זוכרת שהיו ויכוחים רבים, איזה סוג של מחול צריך ליצור בתקופה, האם הלכת לכיוון של מחול אוניברסלי, כלל עולמי, זאת אומרת, לא אגיד בלט קלאסי, מכיוון שהייתה סדידה מהבלט הקלאסי באותם השנים, אבל מחול מודרני בסגנון מחול הבאה, מרי ויגמן וכדומה, האם הלכת בכיוון אוניברסלי, או באמת ללכת ולנסות וליצור מחול ישראלי שיש מאין בעצם. אז רותי, פה אני רוצה משהו לגבי ירדנה. היוצרות שהיו והן כבודם במקומו מונר, וביניהם ישנה את רבקה שטומן שתרמה כל כך הרבה לריקוד העממי, ועשה כל כך הרבה בקיבוצה. הם למעשה הביאו את מה שהם ידעו, את הכלים שלהם, ממרכז אירופה. רבקה שטומן ניסתה למצוא אחר כך את הדרך לנוף שלנו, ולכן היא כל כך הרבה השתמשה בתנועה התימנית וכו'. אבל אנחנו יודעים שקודם כל הבסיס היה מה שהם הביאו איתם. מי שמרדה, וירדנה, תספרי את הסיפור, מה אמרו לך? אין לך מה לעשות פה, תחזרי הביתה. איפה זה היה? אחד המורים שלה שאמר לה. זה היה גרת פלוקה אמרה לך את זה. לא, אני זוכרת. ההודי. זה היה אצל פלוקה שפגשתי את אודאי שמכר. אודאי שמכר, כן. הרקדן ההודי הגדול המהולל. נכון. ושמעתי איך פלוקה וביגמן יושבות מאחוריי ואומרות, הפלסטינאית הזו היא לא בשבילנו פה בכלל. ואני התחלתי להוזיל דמעות ורצתי אל ההודי מאחורי הקלעים. ובאנגלית, טובה, לא טובה, מה לעשות? הוא אומר, תרגעי ביתי, גם אני עברתי את זה, תחזרי הביתה אל השורשים שלך, והכל יעלה ויפרח. הספקתי עוד להודות לו לפני מותו, במכתב מלא תודה. אז זו הייתה ירדנה החריגה. שרה בכלל זה סיפור אחר לגמרי. כן. היא בכלל לא באה מעולם המחול. אנחנו נדבר אחר כך על שרה שנראית. אז על זה כן. מה שרציתי לחזור לירדנה, בשנת 37 התקיימה תחרות ארצית.
של רקדנים מקצועיים, ודומני שחוץ מלבד גרטרוד קראוס, כמעט כולם ניגשו שם לתחרות הזאת, רינה ניקובה, דניאל לוין, אחיות אורנשטיין, מרגלית אורנשטיין, איזה דובלון, כן. בעצם כל הרקדניות שרקדו באירופה בחלקן בלהקות מאוד ידועות, מאוד מפורסמות, כמו אצל מירי ויגמן, נכון, קטיה, כן. קטיה מיכאלי ואלזה דובלון. אלזה דובלון, אצל... כן. הייתה גם טילה רסלר. טילה רסלר, שהייתה מורה בבית ספר של גרת פלוקה. כן, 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 הייתה שם אסיסטנטית. הייתה שם אסיסטנטית, ושם את גם למדת אצלה. ובכל אופן, את הפרס הראשון את כתבת. זה הקהל ב... הקהל היה השופט והסופרים ומבקרים, והתימניות של רינה ניקובה הסתובבו סביבי עוד לפני שרקדנו, מששו אותי ואת השמלה ואמרו כך, את לא תימנייה, אבל את תקבלי את הפרס, כי את משהו אחר מאשר אנחנו. ואני לא ידעתי מה זה פרס, מה לא פרס, בסוף נתנו לי איזה פסל מכסף גדול של איזה רקדנית, שכחתי אותו באוטובוס, והוא ודאי מקשט היום באיזה בית של אחד מהנכדים של אותו האוטובוס. ואני יודעת שהיה פסל יפה מכסף, ובאתי לחברה שלי ללון, עוד שמהגימנסיה, היא אומרת, איפה הפרס? אמרתי, באוטובוס של אגד. אני זוכרת שקראתי שהאשימו אותך בביקורת, שבעצם את מחכה מה שאת עושה. ש? שאת מחכה, שמה שאת עושה זה בעצם ריקודים של ערבים. ואיך זה מי שלמדה באירופה עושה דבר כזה, ובכל זאת... חשבו ודאי שאני יקת. לא ידעו שאני מאלפי דורות מירושלים, מטולה וצפת. אבל כשאמרו, חיכוי למחולות ערבים, אמרתי, אותה השמש שחימימה את הראש של הערבי והבדואי, חימם גם את הראש שלי. אותם מקצבי האדמה באו גם אל הרגליים שלי, כמו לעם הערבי. אז יש ההשפעה של הנוף. אנחנו חייבים השפעת פה. הנוף עלינו הייתה דומה. אנחנו חייבים פה לעצור. יש כמה שניות, יש הפסקה קצרה, ונמשיך אחר כך הלאה. תודה. התוכנית משודרת בחסות סיליקון גרפיקס, מובילה עולמית בויזואליזציה ובעיבוד מידע לקידום המדע והמחקר. התוכנית משודרת בחסות JCS, הקבוצה המובילה בתקשורת משודרת, חדשות, הפקות, ספורט ופוסט פרודקשן, אולפני הבירה ירושלים. Thank you.
בתוכניתנו תנ"ך במחול, איתנו באולפן ירדנה כהן וגילה טולדנו. תודה. לגישה של הכוריאוגרפים לנושא של התנ"ך, זה מעבר לסיפור עצמו, מעבר לסיפור המסגרת, כן? יש בזה אלמנט פילוסופי, עמוק, אנושי, כללי. נצפה במספר קטעים ונשוחח אחר כך על ההיבט הזה. על כן, על אבות, על אבות, הרבוחה. על כן, על אבות.
ראינו כאן שני קטעים של מירה לשרון, הכוריאוגרפית והרקדנית מירה לשרון, בנוסף לשיר השירים של שרה לוי. לצערי, מירה לשרון חולה ולא יכלה להגיע לכאן היום, אבל היה לי מאוד חשוב גם לראות כיוונים אחרים של התייחסות לתנ"ך. היא גם כן עשתה את בעל החלומות ללהקת בדור, וגם פה ראינו עבודה לבדור. מירה לבא מכיוון אחר לגמרי. היא אמנם בת קיבוץ, רקדה במסכתות החג, והייתה בלהקה של נועה אשכול. בשנות ה-50 הייתה בין הראשונות שנסעה ולמדה אצל ברס קנינגהם, אצל מרי לואיס. היא רקדה גם בלהקה של מרי לואיס, היא קמה קבוצה משלה. במילים אחרות היא שייכת כבר מה שאנחנו קוראים לפוסט-מודרניזם האמריקני, שבעצם יצא אנטי נגד סיפור, נגד רגשות, נגד כל מה שהקנונים, אם אפשר לומר, של המחול המודרני האמריקני והאירופאי היו בעד, הפוסט-מודרני היה נגד. מעניין איך בכל זאת מירה כשחזרה לארץ, והאווירה פה לא הייתה בכלל בשאלה ליישום הרעיונות שהיא באמת רצתה ליישם אותם, מה שאנחנו נראה בהמשך הערב, עוד דברים קצת יותר מתקרבים לזה. והיא הייתה בעצם, היא ואושרה אלקיים היו בין הכוריאוגרפיות הישראליות היחידות שעבדו עם הלהקות הגדולות. לא היה פרינג' בשנים האלה. זאת ה-60 עד 77, לא היה פרינג' במחול הישראלי. הכל רק בתוך הלהקות הגדולות. אם רצית להיות כוריאוגרף מקצועי, היית חייב ליצור בלהקות המקצועיות. ומירה לה הייתה חייבת ליצור בלהקות המקצועיות ולעמוד בתוך הסד של המגבלה. כאן אנחנו ראינו במזמור לירושלים איך היא עובדת עם להקת בדור, כאשר הנושא הוא בעצם אבל, קינה, קינה. זה החלק הראשון של הריקוד, החלק השני הוא תקומה, הוא הרבה יותר עליז. מה שמעניין לציין כאן, איך שהיא משתמשת בשפת התנועה של בדור. זאת אומרת, היא מתאימה את עצמה. היא מתאימה את עצמה לשפה של הרקדנים שיכולים לבצע. זאת אומרת, כל הרמות הרגליים, כל ה-contractions, כל ההחזקות, כל המבנים המאוד ברורים האלה בחלל, איך שהיא עובדת עם קבוצה, מתאימה את עצמה לקבוצה. בפניקס הסיפור הוא כבר אחר, כי שם היא עובדת עם קבוצה שלה. בשנת 82-83, פניקס. פניקס היא ביססה על הרעיון, מאפר יצאת מן אפר תקום. זאת אומרת, הרעיון הפילוסופי. כאשר את אומרת, השפה התנותית הרבה יותר פתוחה, יש שימוש רב בחלל, ויש את השימוש בפלסטיק השחור, שזה חומר יומיומי, מאוד פוסט-מודרני, חומר שאתה מוצא זרוק ברחוב, והיא משתמשת בו, כי אולי נאמר שזה אצלי בחול ומעורר אסוציאציות לאדמה, כן? מתחילים עטופים באדמה, ואחר כך יוצאים מהאדמה בלבן, כן? זאת אומרת, פה יש את השימוש הזה בחומר, שהוא מאוד אופייני כבר לגישה שבזמנו, צריך לזכור מתי הריקוד נוצר, היה נחשב לחדשני. ונחזור לירדנה, הפילוסופיה. הפילוסופיה במחול. הפילוסופיה במחול. את רק כמורה ידועה בגישה המאוד מיוחדת שלך למחול, ובשימוש בחומרים טבעיים, כמעט תנ"ך, אם הייתי אומרת, לעבודה עם התלמידים שלך. קודם כל אני אומרת שהמחול מחולל פלאות וניסים בנפש וגוף האדם. והמילה מחול בשפה העברית היא כולה מחול. אני אומרת תמיד מחלות, מחולות, מחלות, מתחוללים דברים, השקפות, מהפכות. נשמה, נשמה יתירה, נשימה, התנשמות. כל השפה העברית נתנה לי השראה, ואני באה מבית של דוברי עברית רהוטה, וכל זה נתן לי השפעה מצד אחד המקצבים המזרחיים של התופים. זכור לי גם לא רק השקפת עולם, אני זוכרת כשסופר לי, שהוריי סיפרו לי על חווה בגן העדן, שהיא גורשה מן הגן, גרשו, ואמרתי, למה גרשו אותה? מה פה קרה? אסור לגרש אדם. מה היה שם בגן העדן? ואז סיפרו לי את כל הסיפור של אדם וחווה, ופתאום כבר בגיל יותר מאוקרר, חשבתי, בעצם אם הייתי חווה, גורשתי לגן עדן, לא מגן עדן, כי העולם מלא חוויות, טוב ורע, מוות וחיים, אהבת אדם. יש מה לעשות בעולם, זו השקפה שלי,
אדם צריך ליצור, לעבוד, לכבד את האדם. השקפת עולם בין אדם לאדם, בין עם לעם, ולא כל שכן בין שני העמים שחיים פה בארץ, בני אברהם. ומכאן באו כל ההשקפות שלי אל המחול עם ההשפעות מהבית, כי הבית שלנו היה מלא עם שני העמים. יש לי עוד ענק עתיק שעבדאללה נתן לאבא שלי בעבר הירדן, כי הוא היה ידוע בין הערבים, השייח של הבדואים היהודים. גילה, כן. בתחילת התוכנית ראינו את מגילת רות ודיברנו קצת על הנושא הסיפור, הסיפור כמסגרת, נכון? כאן בשיר השירים אין לנו בעצם סיפור, יש לנו העמדות של סצנות מסוימות, אבל נדמה לי שפה האווירה, התוהר, זה מה שכאן שולט בתוך הריקוד הזה? כן. זו התפיסה הנוספת של שרה לגבי עניין התנ"ך. במה שאנחנו רואים כאן, ואני אחר כך אתן דוגמה של עוד יצירה אחת, זה פסוקי התנ"ך. זה לא הסיפורים של התנ"ך, אלא פסוקי התנ"ך. שיר השירים, שרה הרבה מאוד קשורה באינטרפרטציות שלה ובגישה שלה למסורת היהודית. לחז"ל עם המדגמים, הפסוקים שלו, עם כל האגדות שישנם בסיפורת היהודית והמסורת היהודית. שיר השירים במסורת היהודית זו אהבה בין העם לבין השכינה, השכינה אלוהים. זאת לא אהבה בשרית, זה לא אהבה של בין גבר לאישה. זה נשמע כאילו אהבה בין גבר לאישה, אבל זה הפירוש שנתנו חכמינו. וכך היא ניגשה לזה, אם ראינו בקטע הזו, אז זה היה ממש כמו חתונה. זו החתונה של עם ישראל, של השכינה. זו לא חתונה ארצית. הקטעים האחרים הם עוד פעם, היא בחרה את אותם הקטעים בשיר השירים, את אותם השירים שנתנו לה את האפשרות להביע את אותם הדברים שמעבר לפסוקים הרגילים. ויש שם את נושא האישה, והרבה מאוד היא עובדת עם נושא האישה. האישה שהיא נרדפת, מחפשת את האהובה והיא נרדפת על ידי השומרים. סצנה יוצאת מן הכלל. יש לה שם את הזוגיות. זאת אומרת, היא בחרה את אותם השירות בשיר השירים, שנתנו לה את הקונספציה הכללית של מה שהיא רצתה להגיד. אם אנחנו לוקחים עוד דוגמה של יצירה שהיא לקחה פסוקי תנ"ך, זה את תהילים פרק אב ג', אדוני רואי לא יחסר, וזה במזמור לדוד, ששם היא מעלה את הנושא של השבר בעם שיצא לגלות, הכמיהה לחזור הביתה, הכמיהה לחזור למולדת. זאת אומרת, זו עוד פעם תפיסה אחרת מהסיפור. אנחנו נעבור עכשיו לסוגיה האחרונה שלנו בתוכנית היום, חומרים התנועתיים, לקסיקון התנועה, נצפה במספר תמונות של ירדנה כהן, עלס, אז עוד לא היה וידאו כשאת רקדת, ועוד עבודה של מירה לשרון ושרה לוי, בבקשה.
ירדנה, ראינו פה ממש קצוות, קצוות, קצוות. מספר תמונות שלך, בעלת האוב. בעלת האוב מעין דור. בעלת האוב מעין דור, כן. בשנות ה-30, 37. ראינו כאן עבודה של מירה לשרון, שהיא ממש כיוון הפוך לגמרי, שונה לחלוטין, כן? נתחיל דווקא איתך, מאיפה החומרים התנועתיים צצו? מאיפה הם באו? למה? לריקודי התנ"ך שלך. למשל, לבעלת האוב. את רוצה על בעלת האוב? בעלת האוב. טוב, על כל ריקוד תנ"כי יש לי סיפור אחר. כילדה גדלתי, הרי גם בין ערבים, בחיפה, בעיר העתיקה, בוואדי, היו שם המון בעלות אוב, שהיו לבושות בתלבושת דומה, ובערבית הן היו צופחות, בשרה, ברג'ה, בשופל, בחט, זה נקרא, אני אראה לכם את העתיד. ואז הייתי כילדה רצה לקראתם, ואומרת, תגידי לי, תגידי לי. והן אמרו לי כל מיני דברים, יהיה לך ארמון זהב, יהיו לך שמלות זהב, וכל הסיפורים של אלף לילה ולילה. אבל בעלת האוב מעין דור, שאול המלך, וכל הסיפור התנ"כי, הפרו את הדמיון שלי. חוץ מזה שגדלתי גם בין בעלות אוף כאלה. ואז גם הסתכלתי בתנועות שלהם, גם הרגשתי בתוכי, כנראה שגדלתי עם מקצבי טופים. כשרק היה באיזה מקום מופיע קצב של טוף, אני הייתי כמו מחושמלת. הכתפיים רעדו, האגן התחיל לרקוד. הטוף היה בתוכי. ואני זוכרת פעם אחת כילדה, רקדתי על חוף הים בבת גלים, לעצמי, ופתאום בא איזה נגן מזרחי עם כינור וקוף על הכתף. ואז היו המנהגים האלה, הקוף רוקד והטוף דפק, והוא צעק לו בערבית, אורקוד, אורקוד יסעדן, זה נקרא רקוד, רקוד הקוף. ואני נגעתי בקוף, הזזתי אותו הצידה, והתחלתי לרקוד לפי מקצבי הטוף האלה. ואז אמר הצועני הזה, את תרקדי איתי, כי בדם שלך יש טופים ומקצבים. ואז באתי הביתה ואמרתי, אני קוף, אני רוקדת עם הקוף. אבל הטכניקה עצמה ניתנת לאדם בארץ שבה הוא נולד. הים, המדבר, החולות החמים, הסלעים, הרטט הזה על הסלעים, כל זה יוצר באדם טכניקה טבעית מבלי שהוא מרגיש. הייתי הולכת על סלעים, מרחפת עליהם אחרי הדייגים הערבים, כף הרגל, המגע אל הסלע, המגע, הריחוף, כל זה בתת מודע של חוויות ילדות הביא בעתיד את הטכניקה המודעת לנו. אבל בהתחלה זה היה הכל משחקי הטבע והנוף בתת ההכרה של הגוף והנפש. וכך נוצרה טכניקה. למשל, אם אני מסתכלת על העבודה של תהילות של מירה לשרון, זאת למעשה עבודה מופשטת. יש לנו הפשטה. וכל כך חבל שאיננה פה, אבל כמו שאני מבינה את מה שאני רואה, אנחנו פה בעצם רואים את הצבע, זה ריקוד של צבע, ריקוד של מקצב, ריקוד של אווירה, כאשר היא לוקחת מספר מוטיבים תנועתיים, כמו משהו מהסוג הזה, משנה את הכיוונים, זאת אומרת, זה המקצב, היא מנסה לתפוס כאילו את האווירה, את השמחה, את האור, את הצבעוניות, בתהילות לירושלים, כן? יש פה גם שימוש רב במרחב, בחלל, גם המוזיקה שחוזרת על עצמה, זה גם כן מאוד מזכיר את הפוסט-מודרניזם, את החזרה הזאת, המוזיקה שחוזרת וחוזרת וחוזרת וחוזרת, והגיוון שנוצר על ידי הדואט והטריו והקבוצה, והקבוצה עושה ביחד באוניסון, פתאום אחד מחליף כיוונים, זאת אומרת, אלה האלמנטים שבהם היא משתמשת. ואנחנו נסיים בצפייה באותיות פורחות של שרה לויטנאי. לפני כן אני רוצה עוד לומר דבר שממש בשנה האחרונה נוצרת גישה חדשה לחלוטין לשימוש בתנ"ך, חזרה שהיא די בוטה, די כואבת, עם הרבה סימני שאלה.
שנובעת הרבה מהקרע, מהריחוק ומהכאב שנוצר בארץ לאחרונה, כן. כמו שבא לידי ביטוי באחד מי יודע של אוהד נארין, אבל אולי עוד יותר, בעבודתו של אמיר קולבן, קריאת משהו בעין ולא באלף, אבל על הנושא הזה, על סוגיה הזאת, אני דיברתי בתוכנית שלי מבוא, בהרצאת המבוא. ואנחנו עכשיו נחזור חזרה ונסיים אותיות פורחות, שרה לויטנאי, בבקשה. אני רוצה להעיר פה לגבי העניין התנועתי של שרה, וזה מאוד חשוב. שרה בנתה את הטכניקה המיוחדת שלה, סגנון התנועה יותר נכון שלה, שזה לקוח בנוי על מוטיבים של הפולקלור של יהודי תימן, אבל כמובן שזה לא אותו דבר, ואני לא יכולה להיכנס על זה, אפשר, איך אומרים, שיחה בפני עצמה, וכל ההשפעה הנופית של כל הסביבה, לא רק בארץ, זה כל הים התיכון, ומתוך זה היא נוצרה אותה תנועה ייחודית של אימבל. את זה לקחת את התנועה שנוצרה והתפיסה שלה לגבי כיווני העבודה והחשיבה יוצרים את אותו דבר מיוחד וייחודי שיש באימבל ולא בלהקות אחרות. כן, זה רק באימבל. רק באימבל. בעצם תמיד אנחנו חוזרים ללא מה עושים, אלא איך עושים. איך עושים, ואיך, בדיוק. ואיך קשור גם לאיכות התנועה. וגם לשפה התנועתית. נכון. ובכך אנחנו נסיים, ואני מאוד מודה לירדנה שבאת אלינו, ולגילה שאת סיפרת לנו על שרה. ותודה. תודה לך. תודה. חלק מתוך סדרה שמבקשת להראות, להעיר,
אספקטים שונים של המחול בישראל. תנ"ך במחול. מה יותר טבעי מאשר לרקוד בארץ התנ"ך על נושאים תנ"כיים, כשאנחנו הולכים בארץ ובכל מקום מבצבצת ההיסטוריה שלנו. עוד מהיוולד העם, המחול היה חלק ביתי נפרד מאורחות החיים. העם שבהתהוותו, אחרי שחצה את ים סוף, יצאה מרים הנביאה בתוף ובמחולות, גם רקדו סביב עגל הזהב, ודוד פיזז לפני ארון הקודש. גם הטבע רוקד, והרים רקדו כאלים, ואומרים שגם בגן עדן, הקדוש ברוך הוא ישים מחולה לראשי הצדיקים. עם רוקד. והתנ"ך עשיר בפעלים שמתארים אלמנטים שקשורים למחול. ישנם 11 פעלים הקשורים למחול. לחרקר, לפזז, לרקד, לקפץ, לנטר וכדומה. לא בדיוק ברור לנו מה כל אחד מהם מצביע, אבל אלה פעלים שקשורים למחול. תנועה ליפתה את שלושת הרגלים, פסח, שבועות וסוכות. מפאת הציווי לא תעשה לך פסל ומסכה, אין לנו תיעוד פלסטי של איך הריקודים נראו. כשגלה העם מארצו, נעלמו ונמורו כל הריקודים שקשורים לעבודת האדמה, למלחמות, לניצחונות של עם חופשי בארצו. מה שלמעשה נשאר אלה הריקודים שקשורים לחתונות, אבל גם בהן עם הזמן חדרו השפעות זרות, השפעות של העמים שבהן הן ישבו, ככה שקשה לדבר על מחול יהודי. איך המחול היהודי בתקופת התנ"ך היה ממש נראה? ובגולה, האינפורמציה היחידה שבעצם יש לנו, זה מתוך אגרות ששלחו הרבנים להתייעץ בדבר כשרותם של המחולות. היחס לא היה כל כך אוהד למחול, אבל יש, למען האמת, גם הכנסייה לא אהבה את המחול, שבעיניה הייתה קשורה לבשר ולא לרוח, וזאת בניגוד ליחס המאוד אוהד בתנ"ך למחול, וכן בדתות של המזרח הרחוק, בו המחול הוא חלק מהפולחן. למעשה רק בתחילת המאה ה-18, יש שינוי כאשר התנועה החסידית מאמצת את המחול כחלק מהפולחן הדתי. אבל כאמור מדובר בזרם מסוים בתוך היהדות. במאה ה-19 היהודים מתחילים לצאת מהגטו, בעיקר במרכז אירופה, בגרמניה. יש לנו סופרים, מוזיקאים, מדענים. אין רקדנים מקצועיים ואין כוריאוגרפים. ואנחנו מגיעים מתחילת המאה ה-20. וכאן אנחנו יכולים לראות קומץ של יהודים שקשורים לעולם הבמה. ליאון בקסט, מתכנן התלבושות הידוע של בלרי של דיאגלב. אנה פבלובה, הבלרינה המפורסמת, שטוענים שאימה הייתה יהודייה והיא ירתה לנסיך רוסי את אנה פבלובה מחוץ לנישואין. מרי רמברג, שהקימה את בלט רמברג בלונדון, הייתה מרים רמברג, והיא גם כן סייעה לניז'ינסקי בספירות של פולחן האביב. כך שכאשר החלוצים בתחילת המאה הגיעו לארץ, מה הם הביאו איתם? הם הביאו איתם את ריקודי העם של הארצות שבהם הם חיו, ריקודי החתונות, הריקוד החסידי, אבל לא היו הרגלי צפייה במחול אומנותי, שלא לדבר שאין מחול יהודי אומנותי, ואין אומנים יהודים מקצועיים בתחום המחול. כלומר, היה צריך ליצור יש מאין. המחול האומנותי החל בארץ ב-1920 עם ברוך הגדתי, וכבר בתחילתו עם הדור הראשון, הולטה השאלה, האם ליצור מחול אוניברסלי, כמו שהגויים עושים, דהיינו בלט קלאסי, או מחול מודרני, שהיה בפריצתו אז, שנקרא היה מחול הבאה, או באמת לנסות ליצור מחול יהודי, מחול עברי. ברוך הגדתי היה בין אלה שרצה ליצור מחול יהודי, עברי, בארץ ישראל, ולאיזה מקורות הוא פנה? למחול החסידי,
וכמובן לתנ"ך. וכשמדובר על התנ"ך, בעיני רוחו הצטיירו התימנים כמייצגים את היהודים העתיקים. ידוע לנו שהוא יצר, או התכוון בכל אופן ייצור, בלט בשם אברהם ושלושת המלאכים. מי שמפעל חייה היה מחול התנ"ך, זו רקדנית רינה ניקובה. רקדנית בלט קלאסי שעלתה מסן פטרסבורג והייתה הבלרינה של האופרה ארץ ישראלית של גולינקין. ב-1933 היא הקימה עם קבוצה של כשבעה נערות ממוצא תימני את הבלט התנ"כי. הן לימדו אותה את השירים, את הריקודים, ובעיקר בולטת הייתה רחל נדב. הנה אנחנו רואים כאן את רינה ניקובה עם הבנות, ערב יציאת הלהקה ב-1935 לפריז. עד 39 הלהקה סיירה בכל אירופה, הייתה לה הצלחה אדירה. והכוונה הייתה שהלהקה תמשיך הלאה ותופיע גם כן בארצות הברית. אבל המלחמה פרצה ורינה ניקובה נאלצה לחזור עם הלהקה חזרה לארץ. חזרה לארץ, הלהקה הזאת התפרקה, והיא הקימה בירושלים את להקת ירושלים לתנ"ך ופולקלור, שהופיעה בשנות ה-50. שם הסגנון כבר היה מעורב, גם בלט קלאסי, גם מחול תנ"כי, ואנחנו רואים פה הרקדניות, הן כבר אינן יותר תימניות. אבל היא באמת, ניקובה הייתה הראשונה שהמפעל הגדול הזה, שגם זכה כאמור לתהודה בינלאומית. רקדנית התנ"ך כבר שייכת לדור השני של החלוצים, והכוונה לירדנה כהן, דור שישי ליהודים שחיו בארץ. כמו כל הקולגיות שלה מאותם השנים, היא נסעה לאירופה להשתלם וללמוד. היא הייתה למדה בווינה, למדה אצל גרד פלוקה בדרזדן, את מחול ההבעה המודרני בזמנו, חזרה לארץ, עזבה כל זאת, אספה מתופפים מזרחיים ובראשם אליהו, והתחילה לרקוד כמו שהיא קוראת את המקצבים שזורמים מדמה, מהאדמה. בביקורות טענו שהיא רוקדת מחול ערבי, אבל היה באמת, אבל היה בזה את האיפוק של המחול האירופי. ירדנה כהן, כאן אנחנו רואים אותה בריקוד החתונה. ריקודים נוספים שעשתה ירדנה על נושא תנ"כי, הייתה אשת לוט, חווה, הגר. ב-1937 גם התקיימה תחרות ארצית של רקדניות, שבהן ירדנה כהן זכתה בפרס הראשון. אבל ירדנה לא הייתה הרקדנית היחידה שעסקה בנושאים של תנ"כים. למשל דבורה ברטונוב, שהייתה ידועה כמימיקאית, המימיקאית היא קראה לעצמה, שבעיקר מעין פנטומימאית של דמויות, גם היא נתנה, יצרה ריקודים מהתנ"ך. הנה אנחנו רואים פה קטע מתוך זיכרונות עם, שיצרה בשנות ה-60. דניה לוין למשל, שהייתה תלמידה של מרגלית אורנשטיין, המורה הראשונה למחול בארץ, גם היא יצרה ריקודים על התנ"ך, כמו למשל הריקוד יהודית. באמצע שנות ה-30 מאגר הרקדניות עלה, ובגלל הרדיפה של הנאצים העלייה גברה והמאגר עלה. ב-1937 אפשר היה כבר לעשות תחרות ארצית של רקדנים, ויש לי כאן בידיים את התוכניה של אומני המחול המקצוענים בתחרות הארצית הראשונה. ויש שם כמובן את רינה ניקובה, ויש שם את בת יפתח של יהודית אורנשטיין, שהייתה הבת של מרגלית אורנשטיין המורה, קין והבל, האחיות אורנשטיין, ויש לנו פה בעלת האוב של ירדנה כהן, ריקוד מצווה של דניה לוין, בשבת של תהילה רסלר, במעיין בני הנביאים של רינה ניקובה, קטע מנבואה של דניה לוין, ובכן שפע, שפע של ריקודים הקשורים בתנ"ך. בשנות ה-40, סוף שנות ה-40, כבר יש לנו את הדור השלישי,
וגם שם המחול התנ"כי מאוד פופולרי. נעמי אליסקובסקי רוקדת, ורה גולדמן רוקדת את ריקוד מרים, ויש לנו ורה גולדמן ונעמי אליסקובסקי והילה הילדה קסטן, כולם היו תלמידות של גרטרוד קראוז. חסיה לוי רוקדת את ריקודי התנ"ך, ובאמת עושר של רקדניות שהתנ"ך ממש מושך אותן. בשנות ה-50 מתחילה העלייה מארצות הברית, מגיעה רינה גלוק, רינה שחם, וגם הן יוצרות ריקודים על התנ"ך. הרי התנ"ך זה הקשר שלהם לארץ, זאת ההזדמנות לראות את ריקודים פטריוטיים ולעסוק בנושאים אנושיים כלליים. רינה שחם יוצרת המים המעוררים, רינה גלוק יוצרת את נעמי ורות, וכשקמה להקת בת שבע ב-1964, גם כן אנחנו יכולים למצוא מספר ריקודים על התנ"ך. משה אפרת יוצר בעין דור, אושרה אל קיים, אדם וחווה, דוד וגוליית. התנ"ך, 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 אבל השפה היא כיום בשפת התנועה של מרתה גרהם. התנ"ך הביא גם כן ליצירת חגים חדשים. ליצירת חגים חדשים, חגים הקשורים לאדמה, מניסיון לעלות מחדש את התקופה העתיקה. עשו זאת בעיקר לאה ברגשטיין וירדנה כהן. לאה ברגשטיין יצרה את חג העומר, וגם כן לפי המתכונת שהיא ראתה בדמיונה של התנ"ך. נראה קטע מתוך חג העומר, בבקשה. האישה המבוגרת שמכה בגונג. הרקדניות המקצועיות הרגישו חובה ליצור את המסכתות האלה. רודולף פון לאבן, שהיה הגורו של המחול המודרני, שהוא טען שבעצם ריקודי העם עומדים להיפסק, אין להם מקום במאה ה-20, ובמקום זה יקום סוג חדש של ריקודים סוציאליסטיים. כך שהחגים האלה היו גם דרך להגשים את המחשבה, את הרעיון של רודולף פון לאבן, וגם דרך להראות את הקשר לארץ. כוריאוגרפית נוספת שעסקה הרבה בתנ"ך זאת שרה לוי תנאי. היא הקימה את להקת ענבל ב-1948, שהתבססה על תרבות העדה התימנית. הרקדנים שם היו ממוצא תימני, ויצרה מספר ריקודים על נושאים תנ"כיים, כמו הנער שמואל, רות המואביה, שיר השירים. בואו נצפה קטע מתוך שיר השירים. Hagira li she'ava la
דווקא היא לקחה את המחול התימני העממי, פירקה אותו לגורמים, ויצרה שפה תנועתית שבעזרתה, כפי שאנחנו רואים פה, יש מחול אומנותי לבמה. זה ריקוד הרועים מתוך שיר השירים. אבל כבר בתחילת שנות ה-60, התנ"ך, האטרקציה, אם אפשר לומר, שהתנ"ך החלה לשקוע ביני האומנים. בכלל, האווירה השתנתה, הכיוון היה לכיוון אמריקה, לכיוון חיקוי של כל מה שקורה בארצות הברית, והחלו בעצם להתבייש, הייתי אומרת, אפילו בתוצרת הארץ, אם אפשר לומר. המסכתות נדחקו הצידה, איתם גם כל אומני מחול הבאה שחלמו ליצור מחול ישראלי מקורי. וכך למעשה בסוף שנות ה-60 כבר, וכל שנות ה-70, התנ"ך מתרחק מאיתנו. הוא חוזר אלינו בדרך אחרת. הוא חוזר אלינו דרך המחול הפוסט-מודרני, שהגיע לארץ לקראת סוף שנות ה-70, עם גישה חדשה, לא עוד נוסטלגיה לתנ"ך, לא עוד פטריוטיות, אם אפשר לומר, אלא אומן עכשווי שמנסה להיות מודרני, להתקדם קדימה, מתוך הסתכלות אל העבר. נראה עכשיו קטע מתוך גלימה לסקילה עצמית, שעוסקת שנקודת המוצא שלה היה המנהג הקדום לסקול אישה שנאפה. אבל במקרה זה הגלימה הופכת לנקודת מוצא של פולחן התארות. בבקשה, גלימה לסקילה עצמית. מה שאנחנו רואים פה, את הגלימה שעשויה מעשרות כיסים, שכל כיס היה, בכל כיס היה אבן. אז בשלב התחלתי של העבודה, בעצם הרקדנית לא יכולה כמעט לנוע, מכיוון שהיא כל כך כבדה מכמות האבנים. בהמשך היא מתחילה להתנער מהאבנים שמסמלים את החטאים. כשהיא מסיימת את העבודה, היא פורסת את כל הגלימה לרצפה, וכמו עירומה, נקייה וטהורה, קמה ומרימה את ידיה למעלה. עבודה אחרת שאנחנו נראה, שגם נוצרה באותה תקופה, ב-1982, זאת היצירה מחזור של רות זיו אייל. שם העבודה התקיימה, נערכה בנווה צדק, במרכז סוזן דלל, כאשר מילאו את המשטח של הבמה בחול, ונקבו בריכה קטנה, מקווה מים, שבו הנערות הולכות להיטהר. וגם כן אווירה קדומה, כנענית. בבקשה. כאן הנערות נכנסו למים להיטהר. קודם לכן נכנסו הגברים למים. וכאשר הבנות תצאנה החוצה, בעצם יתחיל טקס ההזדווגות. עבודה נוספת שנוצרה כבר ממש לאחרונה, היא גם כן באותו סגנון של ללכת אחורה אל הקדמוניות, אל הכנעניות, אל החומרים הטבעיים, אל הבגד הלבן, אל הענפים של העץ, אל החול, אל המים, אל האדמה. עבודה סג'רה של אילנה כהן. בבקשה.
ב-1978 נערך בירושלים כנס בינלאומי על מחול בתנ"ך שארגן גיורא מנור. ובעקבות הכנס הוציא גיורא ספר שנקרא The Gospel According to Dance, שבו למעשה יש לנו מאמרים שמתארים את התנ"ך במחולות השונים שנוצרו על ידי אומות העולם, וכמובן גם כן עם התמקדות באספקט הישראלי. אגב, גם מרתה גרהם יצרה ריקוד מיוחד ללהקת בת שבע. זאת העבודה היחידה שגרהם יצרה ללהקה מחוץ ללהקה שלה, בשם חלומות. משה אפרתי הוא יוצר חשוב, שגם כן יצר מספר עבודות על נושאים תנ"כיים. שהוא ניגש ולקח בעיקר חומרים מתוך התפילות, ואיבד אותם כסימנים שבהם הוא יכול להשתמש לעבודה התנועתית שלו. נראה קטע מתוך תהילות של משה אפרתי. דורית שמרון, שעובדת עם להקת התנועת התרון, נערות, צעירות, גם היא יצרה תוכנית שלמה שהיא הקדישה לנושא התנ"ך, המחול בראשית. כאן הגישה היא לגמרי שונה, היא תנועתית, כאשר היא מנסה לתאר את הסצנה של המים, בריאת המים והשמיים, כאשר הגל בתוך הגוף, הזרימה, מייצגת את המים. בבקשה, דורית שמרון והתנועת התרון. בשנים האחרונות ההתייחסות הכוריאוגרפית לתנ"ך החלה להשתנות. הקרע בין חילונים ודתיים בא לידי ביטוי גם כן בריקודים. אוהד נהרין יצר את אחד מי יודע ללהקת בת שבע. אמיר קולבן יצר את קריאת שמע, והוא קורא לזה לא קריאת שמע באלף, אלא קריאת שמע בעין, קריאה. הריקוד מלווה בשירי חזנות. גם החיים בארץ כיום משתקפים בתוך ההתייחסות לתנ"ך. ורמי באר יוצר את ריקוד העקדה שלקוח מתוך מלאכים שחורים. עקדה בעצם הבנים שנופלים, נעקדים בארץ. ובכך נסיים. תודה.
התוכנית משודרת בחסות JCS, הקבוצה המובילה בתקשורת משודרת, חדשות, הפקות, ספורט ופוסט פרודקשן, אולפני הבירה ירושלים. התוכנית משודרת בחסות סיליקון גרפיקס, מובילה עולמית בויזואליזציה ובעיבוד מידע לקידום המדע והמחקר.